אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אנחנו רוצים לתת לכם דווקא איזשהו רעיון עם בחור שמתעסק בנדל"ן בישראל, ואלטרנטיבה שונה לנושא של השקעות בנדל"ן בחו"ל, כי זה מה שאנחנו בדרך כלל מדברים עליו. אז חבר'ה, קודם כל, תכירו את ויטל. נעים מאוד, ויטל. בן כמה אתה? אני בן 44. ברקע אתם רואים פה את הבת שלי נכנסת ובורחת קצת. אוקיי. כמה שנים אתה מתעסק בנושא של נדל"ן? אני מתעסק בנושא של נדל"ן למעשה כבר בגיל 23. לפני שהפכתי להיות עורך דין, לפני שקיבלתי את הרישיון לעריכת דין, כבר הייתי משקיע פעיל בנדל"ן. אחר כך, מטבע הדברים, גם כשהפכתי להיות עורך דין והתחלתי לייצג משקיעים ולקוחות בהקשר הזה, אז התחלתי להתעסק יותר ויותר בללוות משקיעים, ללוות יזמים. אז בעצם 21 שנה בכללי אתה מתעסק בנדל"ן, התמחות בעריכת דין זה בערך 17 שנה. נכון. כמו שאמרת לי. נכון. נכון? מתמחה 17 שנים בנדל"ן, מתעסק בעיקר בהשקעות בקרקעות שהם בשלבים שונים לקראת הפשרה שלהם. אוקיי. אז בוא נתחיל עכשיו באמת לדבר מה הדבר שאתה מאמין בו, שאתה אוהב אותו, יודע להציע. לצופים שלנו. תראה, קודם כל אני מאמין מאוד בהשקעות. אני מאמין שהכסף צריך לעבוד בשבילנו ולא אנחנו בשביל הכסף, לא אנחנו צריכים להיות העבדים של הכסף. אנחנו איתך. עכשיו, אני מכיר הרבה מאוד סוגים של השקעות ויש לי ניסיון אישי בסוגים שונים של השקעות. מה שמוצא חן בעיניי בהשקעות הספציפיות האלה בנדל"ן לעומת השקעות אחרות זה שהתשואה בהן היא גבוהה מאוד וגבוהה בכל קנה מידה. ולכן מצאתי את עצמי שבשנים האחרונות הייתי אומר 90% מההון שלי מושקע בקרקעות, בנדל"ן מהסוג הזה, פשוט מכיוון שיש בו הרבה מאוד יתרונות. מצד אחד יש את התשואה הגבוהה מאוד וגבוהה בכל קנה מידה, mm-hmm. גם ביחס לבורסה, כמובן דירות מגורים היא הרבה יותר גבוהה מהן, ומה שעוד מיוחד בזה זה שאני מרגיש די שלם ודי נינוח להשקיע בסוג הזה של ההשקעות. כלומר, אני באופן אישי ישן ממש טוב בלילה. אוקיי. Okay. שאלה, הרבה פעמים משקיעים שמשקיעים דרכך או איתך, אתה בדרך כלל גם משקיע באותה השקעה שהם מושקעים? כן. ברוב המקרים כן, אני יצא לי לייצג עד כה בעשרות רבות של עסקאות בארץ, בחלק גדול מהעסקאות אני מושקע באופן אישי. הדברים באופן טבעי מובילים לשם, מכיוון שרוב הלקוחות שלי זה לקוחות חוזרים, או קרובי משפחה או חברים, ואז מטבע הדברים אני לא מציע להם דברים שאני לא מאמין בהם ב-100%, והראייה הכי טובה לכך היא פשוט שאני משקיע שם את הכספים הפרטיים שלי ושל המשפחה שלי. אגב, איך אפשר להאמין ב-100% במשהו שאתה... מאוד, מאוד פשוט. אל תאמינו לאף מילה שאני אומר, אפשר להוציא נסח. אתה עורך דין, אז זה כבר לא משקר. אז אתה אומר, ברגע שאני פותח את הפה, אז כבר אני מתחיל לשקר. איך אתה יודע שעורך דין משקר ברגע שהוא מתחיל לפתוח את הפה? אז הדרך הפשוטה ביותר, כל דבר שאני אומר, קל מאוד לבדוק אותו, כי אפשר פשוט להוציא נסח טאבו ולראות מי בדיוק המשקיעים ומתי רכשתי את הקרקע. אפשר אפילו לראות אם מכרתי במהלך ההשקעה חלק מהקרקע. כל הדברים האלה היום מאוד גלויים, מאוד זמינים. אז אתה בעצם שולח את זה גם דוגמאות למשקיעים שלך? כן, יש לי לא מעט דוגמאות שאני יכול להציג. אוקיי. בחלק מהמקרים התשואות הן פנומנליות, ואני מראש אומר שלא לקחת אותם כדוגמה מייצגת כי היא לא מייצגת, אבל אני מציג את הדוגמאות שבהן אני מוכיח שעשיתי עשרות אחוזים בשנה על פני תקופה, ולא בעסקה אחת ולא בשתיים, אלא בכמות גדולה מאוד של עסקאות, על מנת להראות לאנשים שכאשר אני מדבר על תשואה של 10% בשנה בריבית דריבית, זה משהו שהוא ריאלי מאוד. זה לא איזשהו חלום שהוא נדיר ולא מייצג, והסיכוי שהמשקיע ייתקל בו הוא נמוך מאוד. כשאני מדבר על 10% בשנה, זה מקרים שהם שכיחים מאוד, ואני מאמין שברוב המקרים כל משקיע שמשקיע יחד איתי יוכל לצפות
לתוצאה כזו, או אפילו טובה ממנו.